דיווח הזה. כותרת מקהיר, נשיא מצרים המודח מוחמד מורסי נידון היום למוות. בית המשפט גזר עליו את העונש המרבי על ניסיון לגרימת בריחה המונית מהכלא לפני 4 שנים. במצרים חוששים עכשיו מהתלקחות המהומות, ועל הדרמה המתפתחת מדווח פרשננו לענייני ערבים עודד גרנות. מוחמד מורסי, שעצור כבר 2 הספיק בכלא לשכוח את תקופת נשיאותו שנמשכה 1 שנה בלבד. בית המשפט בקהיר גזר עליו היום עונש מוות בכפוף לאישור המופתי. قررت المحكمة إرسال أوراق القضية إلى فضيلة مفتي الجمهورية لإبداء الرأي الشرعي. האשמה העיקרית בריחה מן הכלא בשנת 2011 בחסות המהומות שפרצו אחרי הדחת מובארק, וזאת בסיוע אנשי חמאס. בחמאס מכחישים כמובן. لا نكترث بهذه الأحكام، لا نكترث بها وكأنها لم تكن. نحن لا ننشغل في معارك جانبية. المقاومة وبخاصة كتائب القسام منشغلة في معركتها الأساسية في الإعداد للعدو الصهيوني. זו הפעם השנייה שבה נגזר עונשו של מורסי. בחודש שעבר נדון ל-20 שנות מאסר בעוון פגיעה במפגינים שמחו נגד שלטונו בתקופה הקצרה שבה שלט. התביעה המצרית מרוצה היום מגזר הדין, עורך דינו מבטיח לערער. احنا كان مطلبنا الرئيسي هو توقيع اقصى العقوبه على المتهمين، وده تم بالحكم بالقرار اليوم. اذا صدرت احكام بالادانه في هذه القضايا فسيتم اتخاذ كل السبل القانونيه للطعن عليها امام محكمه النقد. עוד רבים מבכירי האחים נדונו למוות. ברחוב המצרי זוכה הנשיא סיסי לגיבוי. الناس المجرمين دول لازم يموتوا. تستريح منهم. عقبال الباقيين اللي بوظين الشعب كله. אבל הדרך לביצוע גזרי הדין עוד רחוקה. לבד מן הערעור הצפוי, גם המלך הסעודי החדש בניגוד לקודמו פחות עוין לאחים המוסלמים, ועל כן הגיבוי החיצוני לגזרי הדין עדיין לא מובטח. נוסיף ונעדכן, כמה שעות אחרי גזר הדין הגיעה התגובה. האחים המוסלמים ירו על רכב באל-עריש בצפון סיני שהוביל שופטים והרגו 3 מהם במקום. 3 שופטים נפצעו והועברו לטיפול בבית חולים צבאי. מלאך של